זה משהו שקורה מעצמו אם אתה ברף פיזי של כאב. רגע, רגע, חברים. לאבד את ההכרה זה משהו שקורה לך ברמה הפיזית אם אתה עולה רף כאב מסוים בגוף. עכשיו, להתאבד זה רק אם אתה חושב שיותר טוב אם תמות. זה לא קשור, גם עכשיו בלי שיהיה לך מספיק רע. גם אם אין לך מספיק רע, אם אתה חושב ששם יותר טוב, עכשיו היית הולך לקפוץ. המחבלים המתאבדים, הוא אומר שם יש לי 70 בתולות, בוא נקפוץ לשם. אתה לא צריך שיהיה לך מספיק רע פה. מספיק ששם אתה חושב יותר טוב. ואתה בכלל... אם אתה בטוח ששם יותר טוב... לא, אני לא רוצה להרגיש את הקריטה. לא, רגע. אם אתה עובר את הסף של הרע הנפשי, שאתה לא מסוגל כבר, אתה לא מסוגל, אתה לא מסוגל לחשוב, אתה כל כך רע לך, הפתרון היחידי שנשאר לך, זה לשים סוף. ואולי למצוא... אבל אתה לא... ואם אתה לא... אני אומר, אם אין לך ברירה... רגע, רגע, רגע. אם לא עוזר לך שום כדור, לא עוזר לך כמו למה שמוכים להתאבל. הוא חושב ששם יהיה לו יותר טוב, הוא רוצה להיפטר מהסבל. הוא הגיע כבר לניצוי. טוב, לא משנה. אבל תגיד את זה. לא, זה כן, זה עד הסוף. אבל הוא אומר... אבל הוא אומר... לא עד הסוף, מהאחוז. ב-99% של הסבל, ואין לו שום פתרון, הוא לא יכול לעשות שום דבר חוץ מלהפסיק. נכון, כי הוא לא רוצה יותר בסבל, וזהו, נגמר. אין לו, אם אי אפשר. אבל בגלל שהוא חושב שאחוז אחד, יהיה לו טוב יותר שם. כי הוא היה משוכנע שגם שם לא יהיה לו טוב. הוא רוצה להפסיק. רגע, רגע, תעצור, היא גם אמרה לך משהו נכון. אמרה לך, תקשיב, אם הוא היה מגיע לרף הכי גדול של הרע, הוא גם לא היה הולך להתאבד. נכון. גם שם יהיה רע. לא, אבל אני לא מסכים איתך למשהו אחר. להתאבד בן אדם מתאבד רק אם הוא חושב שהבעיה שלו תלויה בזה שהוא פה, בגוף הזה. אבל אם אתה מבין איכשהו שאם אתה בגוף הזה או לא בגוף הזה, זו אותו בעיה, או שאתה מבין שבכל מקרה אין לך בעיה, או שאתה מבין שבכל מקרה שניהם אותו דבר, אז אתה גם מתאבד. זה לא נכון. אם ממש רע לך, ואין לך שום פתרון, אז אתה סובל. זהו. כי על להתאבד זה רק אם אתה חושב שרע לך רק בגלל שאתה פה. ורק שהגוף קיים. כן, זה הכוונה שאתה פה, בגוף הזה. וזה. אבל אם אתה מבין שהבעיה היא בכלל בתוכך בתודעה, ובוא נגיד שאין חיים אחרי המוות, נגיד שאין. אז אם אין, אז מה קרה לתודעה שלך? הפכה להיות תודעה של מישהו אחר, לצורך העניין. אוקיי. אוקיי, יש, אתה בסוף תכף שתגלגל את זה, אתה, כאילו, כי האנרגיה שלך, מה נהיה איתה? אוקיי, התפצלה על כל השאר, אז עכשיו אתה סובל בתוך כל השאר. אבל למה, כאילו, מחשבות שלך זה גם כמו חומר, שזה... אני לא רוצה שניכנס לזה, אני הולך עוד פעם. בוא נגיד שעכשיו כואב לה, בגוף, היא אומרת זה אחד, לא אכפת לי. מישהו נגיד מגרד אותה, רע לה, מה נטור, מה זה משנה על שהיא גרד? אין מה מגרד, עכשיו נעשה יותר חזק. רע לי. אבל בשלב הזה היא שאלה את עצמה עד הסוף? תעצרי. תעצרי, אסביר, אתה הבנתי את השאלה, תעצור. עכשיו מישהו מגרד לה את היד, בסדר, לא נעים לה. היא לא מצליחה להיפטר, אומר נטור, לא משנה שהיא גרד. עכשיו גרד יותר חזק, מעלה אלינו טרף של הרע. לא, אומרת, לא מצליחה להיפטר, אומרת, טוב, זה אחד, לא משנה, נפטרה ממנו. ושם היא יצרה. אמרה, זה אחד, עצרה, עכשיו נעשה עוד יותר חזק. תגיד, זה אחד, תיפטר, ובסוף מה יקרה? תאבד את ההכרה. נכון? כי בסוף הרף הכאב יהיה כל כך גדול, שהגוף לא מצליח להכיל את זה. אבל בוא עכשיו נעלה את הרף עוד יותר. בוא נניח שלא כואב לה הגוף, תגיד שכואב לה הנפש. ואז מישהו מציק לה, מקלל אותה, נגיד שמישהו מקלל אותה. אומרת, רע לי, רע לי, אומרת, טוב, לא משנה, אחד. אוקיי, הלאה. עכשיו הוא עוד יותר רע, עוד יותר רע, עוד יותר רע, עוד יותר רע, עוד יותר רע. מה, איך היא אמורה להתמודד עם הרע לפי מה שהסברנו פה? לשאול מי אמר, אולי זה לא, אולי זה, בסוף להגיע לאחד, נכון? אבל מה יקרה אם יהיה לה רע בגודל אינסופי? רגע, כדי להתמודד איתו מה היא תצטרך לעשות? להגיע לאחד אינסופי. נכון. אבל כדי להתמודד עם דיכאון, כדי להתמודד עם דיכאון אינסופי, אתה צריך להגיע לאחדות אינסופית, ובאחדות אינסופית אתה גם לא קיים. אם יש לך רע בגודל אינסופי, רע לך, מה זה רע בגודל אינסופי שתמיד רע לך? יש דבר כזה? לא. אתה תפקידך תמיד לשאול אם יש, ואני תפקידי להגיד אם יש. נכון? זה ככה זה אומר, אתה אומר, יש, אומר, יש. עכשיו הבנתי למה, כאילו, כשאתה אומר ללכת, מסכת עד הסוף בדבר אחד, זה פשוט מונחיס אותו לאיזושהי פינה, ושאז לא יהיה לו שום ברירה, אז יתום נניח. עכשיו בוא נתקדם. אני אומר עוד פעם, אם בן אדם רע לו, הוא אומר זה אחד, ובדרך כלל בן אדם עוצר שם. אבל אם נעלה את הרע, נעלה את הרע, נעלה את הרע, הוא ילך לאחד יותר גדול, אחד יותר גדול, אחד יותר גדול, עד שהוא יגיע לאחד כל כך גדול, שכבר, שהוא גם הוא לא קיים. ולכן, אני בן אדם שיש לו אגו, ואני רוצה להיות קיים. למרות שכשאני אומר אני רוצה להיות קיים, יש בזה משהו לא הגיוני. כשאני אומר אני רוצה להיות קיים, פירושו שאני מסתכל על זה מהצד של הלא קיים.
אם הצד שלי לא קיים, איך יכול להיות לי רצון להיות קיים? נכון, זו השאלה שלך. אבל מהצד, לא, אבל מהצד שאני קיים, אז כאילו אני רוצה להיות קיים. הבנתי. למרות שבאמת מה אכפת זה להיות קיים, להביא להיות קיים. אני שם לו בדימוי. אם אתה כבר קיים, מה אכפת? אז לא תהיה קיים, אה? לא, תהיה קיים. אבל מה שאני בא להגיד, אני רוצה להיות קיים. ולכן, אם יתוש בא להקוץ אותי, אני לא שואל את עצמי, למה אתה לא רוצה שהוא יעקוץ אותך? כי אם אני אלך עם זה עד הסוף, אני לא אהיה קיים. אני יודע שיש מחיר לקיום. כשאתה קיים, חייב שיהיה לך פחדים ורצונות ותסכולים. זה המחיר. אם אתה אומר, אני רוצה להיפטר מכל הפחדים מלכל, אז אתה מנטרל לך את הקיום לגמרי. אם אתה רוצה להיפטר מכל הפחדים, מכל הזה עד הסוף, אז אתה אמור להגיע לאחד המוחלט, אבל באחד המוחלט גם אתה לא קיים. ואם נטרלת את כל הפחדים לגמרי, למה שתרצה לחזור לנפרדות? אתה לא רוצה, את שואלת, אני רוצה להגיע לשוויון, אני לא רוצה לנטרל, אני רוצה כאילו לחיות כמו שנקרא באיזון תמידי. את שואלת שאלה. בוא נגיד שמישהו הגיע לאחדות, לקילף את הכל. אין דבר כזה הגיע לאחדות. הגיע לאחדות. נעלם, נעלם. אני רוצה להגיד משהו, כשאת אומרת הגיע לאחדות, אם הוא חושב שזה אחד, אם הוא נעלם, אז איך פתאום הוא חזר? איך חזר, כן. זאת התשובה, מה התשובה לשאלה הזאת? איך נוצר העולם? נכון, זאת אותו שאלה. ואני הסברתי אלף פעם, שרק מי שהגיע לאחדות וחזר לפה, רק הוא יודע איך נוצר יש מאין. אוקיי, כי אתה אומר לפעמים באחדות, מי שנעלם, אין לו מה לעשות שם, אין לו קיום, אין לו אינטראקציה עם העולם, אז הוא מעדיף לחזור לו. אני לא אמרתי את זה. אני אומר שמהצד שלנו פה, אנחנו אומרים שהוא היה באחדות שיאמם לו, אבל זה לא נכון, כי אם אתה רק באחדות... אין שיאמום שם. כן, אם אתה באחדות מוגדרת, ואתה קיים ואתה יודע שאתה באחדות, משעמם לך. יש מלא אנשים בחיים שהם אומרים, אני אגיד שכל דבר זה אחד, אני אגיד שכל דבר זה אחד, ובסוף זה משעמם אותם. נו, זה אמונה. כי הוא יודע שהוא באחד. בן אדם אומר, כל דבר שקורה לי, בן אדם אומר, כל דבר שקורה לי, אני אגיד שזה טוב. בן אדם אומר, כל דבר שקורה לי, אני אגיד שזה טוב. מה יקרה לו בסוף? הוא יגיד משעמם לי. כי הוא יודע שהוא באחד. אז חסר לו את הנפרדות. בן אדם שאומר, כל יום אני עושה חשיבה חיובית, חשיבה חיובית. אם הוא יצליח להגיע למצב שהכל יראה לו טוב, גם משעמם לו. כי זה נראה לו טוב, כאילו הוא חושב שזה טוב. זאת אומרת, שמה חסר לו? את הלחשוב שזה רע. המפרדות חסרה לו. נכון. זה אחדות שקרית, כי הוא הכל טוב, הכל טוב, הכל אהבה, פיס אנד לאב, אבל אז הוא נופל משם. אבל אני, שאני אומר אחדות, אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על מצב, ולכן זה גם לא יעזור שבן אדם יגיד עצמו, אני אגיד שהכל אחד, כי זה יהיה חסך את ההיפוך. אני מדבר על מצב שאתה מתבונן עם השכל, ואז פתאום אתה כאילו נשאב, כמו חור שחור, אתה נשאב לתוך זה ואתה נעלם. כאילו זה שאב אותך פנימה. נגיד שאתה רוצה להיעלם, ויש פה חור שחור. אתה, אם אתה תעמוד פה, אתה לא תעלם. אבל אם אתה תתקרב למקום מסוים, עוד יהיה לך מאבק שאתה עוד כאילו יכול לחזור, אבל יש לך כאילו את, את המילימטר הזה, שאם כאילו נשארת שם עוד שנייה, זה כבר לא אני בחרתי להיכנס לשם, זה כבר נשאבתי לשם. עכשיו, אז בוא נניח שבן אדם משתמש בשכל שלו עד לקצה מסוים, שהוא נשאב לאחדות. עכשיו, לא שייך להגיד משעמם לו. אין, נגמר. איך הוא חוזר? אין כלום. אז זהו. זה משעמם, אם הוא נשאר עד הסוף. הוא לא קיים. הוא לא קיים. לא קיים. אז זאת אומרת, אנחנו נתפקד. שנייה, אם אני מבין, שנייה, הוא לא מתקיים בכלל, הוא כאילו הולך לישון. תקשיב, אתה מכיר, יש בסרט אירייזר שהוא אומר לו, חייך, נמחקת. אני מסביר לך, מוחקים אותך, עושים איקס, לוקחים אותך, מוחקים. תחשוב שזו תמונה, אנחנו מחפשים את התמונה שלך, כל מקום שאתה מפיע, אנחנו מוחקים. מה זה איך הוא מתפקד? הוא לא קיים, זהו, נגמר. אם אני מגיע לזה, נגיד עכשיו, תוך כדי זה שאני פה. אם אתה מגיע לזה, אז אתה עדיין קיים. יש פה שאלה. חשובה. רגע, שנייה. הגוף גם נעלם. כל שאלה היא חשובה. אתה לא מעים עליי שהיא חשובה. כל שאלה היא חשובה. אין תודה, מישהו ישן. חכה, אתה מדהים, סבלנות. זה לא מעניין אותך, אתה לא... אני רוצה לחדד שבן אדם אומר, אם אני אעלם, איך אני אחזור? או אם הוא נעלם, איך הוא חזר? הניסוח לא נכון. שאתה אומר חזר, או נגיד למה הוא רצה לחזור? הוא לא רצה לחזור. מי חזר? מי חזר? אין לזה אפשר. אבל זה אותו שאלה בסיסית, איך נוצר יש מאין. אם הכל אחד, איך יכול להיות שיש בשונה? אם זה וזה באותו מקום, איך זה בשני מקומות שונים? מה זה מצליח להבין, כששמעת אם זה כאילו אתה נמחק, אתה חוזר. גם אני עולה זיכרו זיכרו בסרט עם פרמים. פרם אחד נמחק, ויש עוד פרם שלא קשור לכל אחד הזה. לא, אבל אם מחקו אותך, אז הם מוחקים אותך מכל הפרמים. אז איך אתה חוזר? רגע, אני רוצה לחדד, אני אחדד.
כשמוחקים אותך, או כשאתה נמחק, זה לא רק שנמחק מפריים, אתה נמחק מכל הפריימים. אבל לא רק שנמחקת מכל הפריימים, אלא אפילו מחקו את האופציה שתהיה קיים. זה הגיוני, אבל... רגע, רגע, כן. למה? אבל אם אתה אומר... תשאל זה, יכול. תגיד לא, אני חוק שימור האנרגיה, לא, זה לא נפסתי בגוח, מה אני אעזור? נכון, אתה נשאר קיים ככלום. זה כמו, עושים לי גם סרט שכאילו שאתה חוזר בזמן, אם אתה רוג את האב, אז כאילו אתה לא קיים כאילו בשאר הזה. נכון, ואז הוא כאילו מתחיל פתאום להימחק. נכון, נכון. זה רק הזכרת לי. לא, אבל אני רוצה להגיד משהו, נכון, יפה. כי אם, כמו נגיד בסרט בחזרה לעתיד, אז שמה נגיד, למרות, כן, הוא פתאום מסתכל על התמונה, וכשההורים שלו לא הולכים להתחתן, אז פתאום הוא רואה שאח שלו נמחק, אח שלו שנולד אחריו, לפניו, לא זוכר, צריך להיות בשכל של זה. אבל מה זה בעצם אומר? שכאילו כשמחקו לך את ההורים, בעצם גם נמחקה אופציה שאתה תהיה קיים. בעולם מסתדר בלעדיך. מה? בעולם מסתדר בלעדיך. כן, זה אותו סיפור רק בלעדיך. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שבאחדות, לא רק שאתה נמחק, גם נמחק את האופציה שתהיה קיים. אז אם תשאלו, אם אין אפילו אופציה שאני אהיה קיים, אז איך חזרתי להיות קיים? זה כמו לשאול, אם באחדות אין אפילו אופציה שיהיה פה יד, איך יש פה יד? אני חושב, כאילו, אני לא מצליח את עוד הפעם. רגע. אז את שאלת שאלה, מה הבנת? כאילו, את שאלת את השאלה על האחדות, אמרת, אז אם הוא יבין שזה אחד, אז איך הוא יחזור? אז אין תשובה. נכון? זה לא הגיוני, נכון? וזה לא הגיוני. מצד האחדות אין תשובה. אבל הוא לא נעלם. אתה טוען שמי שנעלם לגמרי וחזר לפה, אז הוא מבין את היש מאין. להיעלם לגמרי, רגע, להיעלם לגמרי, אני אסביר לכם מה התשובה. אתה לא נעלם באמת, זה כאילו, זה מילים. באמת, באמת. אתה נעלם באמת, אז איך אני עושה לך? אתה יודע, כמו שאתה אומר, יש בהן, ואתה חייב להיות גם זה וגם זה, ואז קורה משהו. אתה ענית את התשובה הנכונה, תן לי להסביר. בסדר, גם הוא אומר דבר נכון, אני אסביר. הוא בעצם אומר, למרות שזה נעלם, אבל זה לא לגמרי. הוא כאילו, כמעט... מה שקיים כנראה... הוא בא להגיד שיש בהן זה, רק אם יש בהן זה אחד, רק אז אתה לא יכול להעלם לגמרי. רק אם יש בהן זה אחד, רק אז אתה לא יכול להעלם לגמרי. מהצד שיש בין זה הפכים, אם אתה אין, נעלמת. מהצד שיש בין זה אחד, גם אם אתה אין, אתה נשארת קיים. אני מתאיש, אתה נשארת. נכון, בסדר. גם מתאיש, אתה איננו. אתה איננו. עכשיו תסתכלו. את שואלת, אם הוא באחדות... יש בעיננו. את שואלת, אם הוא באחדות, איך הוא חזר? נכון? אני אסביר את העניין, מאוד פשוט. זה כמו לשאול איך נוצר יש מהן. כשהפרספקטיבה של האחדות, היא אומרת שאין הבדל בכלל בין יש לאין. עכשיו, אם היית משוכנעת שאין הבדל בין יש לאין, אז גם לא הייתה את השאלה איך הוא חזר. לא השאלה. אתה גם את השאלה איך הוא חזר. שאף פעם לא נעלם. לא הייתי אומר אף פעם לא נעלם. כי אין הבדל בין יש לאין, נגמר השאלה. לא אומר אף פעם לא נעלם. בסוף זה לא עוד פעם צורה. כולה הוא תמיד נעלם, כולה אף פעם לא היה קיים. כשאת אומרת הוא אף פעם לא נעלם, אני יכול להגיד הוא גם אף פעם לא היה קיים. אני בא להגיד, בסוף, אחרי שאתה נעלם, אתה בעצם עובר לאין שכל. וכשאתה חוזר לפה, אתה מתחיל להתייחס בצורה מכובדת לאין שכל, ואז שקופצת לך שאלה שאין לה תשובה, אתה מבין, רגע, אבל זה לא באמת שאלה, כי מצד האין שכל אין שאלה. אבל